טבע נפש האדם זה להתחבר. דברים שמעניינים את האדם, מסמכים אותו, מענגים אותו, האדם מתחבר אל הדברים האלה. אחד מההתחברויות וההתקשרויות החזקות ביותר של הדור שלנו זה הפלאפון. היום אדם מן היישוב, אדם ממוצע, זאת אומרת 99% מאיתנו, ברגע שהוא מאבד את הטלפון, אחרי 5.5 דקות הוא מתחיל להיכנס למצב חרדתי. עוד 2 דקות הוא לא מוצא את הפלאפון, הוא כבר בחרדתיות. 15 דקות זה כבר מצב קשה. יכול להיות שאפילו צריך טיפול, איזשהו עזרה תרופתית. אנחנו כל כך קשורים עם המכשיר שנקרא הפלאפון, שזה כמעט פליה גודל ההתקשרות שלנו איתו. עכשיו אנחנו צריכים לבקש מהקדוש ברוך הוא, תעזור לי שאני אהיה קשור איתך עם הספר תהילים, עם הדיבור איתך, עם התפילה, כמו שאני קשור עם הפלאפון. יהיה רצון שנזכה שהם עוברים 10 דקות בלי שאנחנו מדברים עם הקדוש ברוך הוא, בלי שאנחנו אומרים איזה מזמור תהילים, בלי שאנחנו אומרים תיקון לכללי, יהיה רצון שנהיה במצב חרדתי כמו שאנחנו היינו, כמו שאנחנו נמצאים ברגע שאנחנו מאבדים את הטלפון. נלמד מהפלאפון עד כמה הנפש שלנו יכולה להתקשר, רק להפנות את זה לכיוונים אמיתיים, עמוקים, שורשיים. אם יהודי בדור שלנו זוכה להיות קשור עם התפילה, כמו שרובנו ככולנו קשורים עם הפלאפון, הרי זה מצדיקי הדור. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.